ובואו נצא קצת ונמריא החוצה. אני רוצה, יש לי הסכם לעשות איתכם כרגע, תסכימו איתי, לא תסכימו איתי, זה לא משנה לי כמעט, תחשבו קצת מחוץ לקופסה, וכשמדברים על רובוטיקה, בואו נדבר על האנד גיים, לאן זה הולך, מה, לאן כל זה הולך, לא על מחר בבוקר, אלא על מחרתיים, רובו סאפיינס. ואני רוצה רגע להציב את השאלה הזאת אליכם, עוד סנסור ועוד סנסור, בינה מלאכותית, יכולת חישוב, יכולת עיבוד, ג'יירוסקופים, לאן זה הולך? מה האנד גיים? בסופו של דבר, כשנפתח את הדור הבא והבא והבא של הרובוט שלנו, מה נקבל? מה יקרה? אני רוצה לרמוז לכם, לדעתי התשובה לא מצויה ברובוטים, התשובה מצויה באנשים. צריך להתחיל להבין, כשאנחנו מדברים על רובוטיקה היום, אנחנו מדברים על עתיד המין האנושי. עבר הזמן שבו טכנולוגיה הייתה פטיש. פעם הטכנולוגיה הייתה פטיש שהחזקתי ביד, וזה בכוח השריר הפעלתי את מה שבניתי, ואם הייתי מהנדס טוב, היה לי פטיש טוב, וחיזקתי את עצמי. זו הטכנולוגיה של העבר. גם מחשב שאיתו אני, לא יודע מה, שולח אימייל, הוא סוג מסוים של פטיש. אבל זה העבר. הטכנולוגיה היום, אני מעז לומר, מקבלת חיים משל עצמה. הרובוטים, המחשבים שאנחנו בונים, הם יצורים אינטליגנטיים. אני לא מתבייש לומר את המשפט הזה. כל פעם שהיצורים האינטליגנטיים האלה לוקחים חלק מהאינטליגנציה האנושית, אנחנו נבהלים וזזים הצידה ואומרים, לא, לשחק שח זה לא אינטליגנציה, זה לא חשיבה. לשחק שח זה חישוב, גם ששבר זה חישוב. גם להטיס מטוס זה לא חשיבה. גם להבחן מחלות, לא, זה הכל חישובים. זו חשיבה, והיא שונה משלנו, ואנחנו בקצב שינוי כזה, שביותר ויותר תחומים, החשיבה הזאת תתעלה על החשיבה שלנו. אבל יותר מזה היום, לעמוד פה ולהגיד הטכנולוגיה שם ואני פה, זו שטות. כי לא ירחק היום שאני בתוך כפית מים אבלה 3 מיליון מחשבים קטנים ויכניס אותם לתוך מערכת הדם שלי. ננו רובוטים קטנים. אני אתחבר לאינטרנט מבפנים. ובכלל ההבחנה שהטכנולוגיה שם ואני פה כבר מגוחכת. אנחנו צריכים להפסיק לחשוב על פטיש ולהתחיל לחשוב על איך האדם משתנה. והשינוי הזה הוא לא שינוי ראשון שקורה לנו. בואו נכניס את השינוי הזה לפרספקטיבה של זמן. המסע שלנו התחיל לפני בערך 14 מיליארד שנה. ובמסע הזה, במסע הראשון שלנו, בהתחלה, עסקנו באטומים. רמת המורכבות הייתה רמה של אטומים, ואטומים פשוטים. לקח לנו 4 ביליון שנה לייצר את הגלקסיות. אני אומר, לקח לנו, זה צורת דיבור מטאפורית. לייצר את הגלקסיות ולייצר את האטומים המורכבים יותר, הכבדים יותר. כוכבים נבנו, התפוצצו, וכתוצאה מכך נוצרו הגלקסיות, ולאחר מכן בסופו של דבר יסודות כבדים יותר. זה לקח 4 ביליון שנה. מדבר איתי, אומר לנו יוסי, שלפני 20 שנה, כשמישהו רצה לקנות טלפון, עלה לו 50,000 דולר, קו התקשורת, והיום זה עולה לנו דולר, האינטרנט. זו מהפכה קטנה מאוד שהיא בין האטומים למולקולות, היא מהפכה הרבה יותר גדולה, והיא לקחה 4 ביליון שנה. אבל תראו מה קורה פה. לקח עוד 4 ביליון שנה והגענו לכדור הארץ. ובכדור הארץ עדיין אין חיים. אבל בסך הכל אנחנו מבזבזים 8 ביליון שנה להגיע למולקולה החיה הראשונה. ליצור החי הראשון. ומפה הדברים קופצים כל פעם ברמת המורכבות. אנחנו מגיעים לחיים, אנחנו מגיעים למוחות. עולם עם מוחות הוא עולם שונה לחלוטין מעולם בלי מוחות. אגב, עולם עם מחשבים הוא עולם שונה לחלוטין מעולם בלי מחשבים. בואו נבין את המשמעות שאנחנו לא המצאנו פטיש כרגע. אנחנו המצאנו פרדיגמה שמשנה את המין האנושי והופכת אותו למשהו חדש. ואז יש לנו מוחות, יש לנו את ההומו ספיאנס, וההומו ספיאנס הוא שוב קפיצה במורכבות, ולאחר מכן תרבות או חיטה וחקלאות, ולפני 250 שנה טכנולוגיה. סקאלה של מורכבות שפעם לקח ביליונים של שנים, ואחרי זה מאות מיליונים של שנים, ואחרי זה מיליונים, ואחרי זה עשרות אלפי שנים, לפני 250 שנה. ועכשיו בואו נדבר על המהפכות הבאות שקורות מהנקודה הזאת והלך. לפני פחות מ-20 שנה האינטרנט פרץ לחיינו. לפני פחות מ-10 שנים הפייסבוק פרץ לחיינו.
אני רוצה לשאול אתכם, מהי המהפכה הגדולה העצומה הבאה שתקרה פה בחמש שנים הקרובות, ושהיא יותר משמעותית מהאינטרנט? יותר משמעותית, היא תשנה את חיינו יותר מהאינטרנט. האינטרנט תהיה מהפכה היסטורית שלפני 20 שנה. איזה קפיצת מורכבות אני יכול לשים כרגע בגרף האקספוננציאל הזה של השינוי ולמהפכה הבאה? לי יש רמז איפה היא נמצאת המהפכה הזאת, אני אדבר על זה עכשיו. אני חושב שהמהפכה הזאת היא אולי ברובוטיקה, אבל לא ברובוטיקה שאנחנו חושבים עליה. אלא אני מסתכל על החדר הזה, ואני רואה פה בערך 80 רובוטים ביולוגיים, ובערך 200 רובוטים אלקטרונים, זה מה שיש פה. אני חושב שהמהפכה הבאה שהולכת לקרות לנו היא בביולוגיה. היא בהבנה שכל אחד מאיתנו שיושב פה הוא פלטפורמה מתכנתת. הוא פלטפורמה מוגדרת. והמהפכה הזאת של השילוב שבין האלקטרוניקה שיצרנו לביולוגיה שאנחנו, יצירת המין האנושי החדש, היא המהפכה האמיתית. ואני חושב שמי שעוסק ברובוטיקה היום הוא חלק מהאנשים שמגדירים את הומו ספיאנס 2.0. את האקסטנשן שלנו, את השינוי שלנו, את האבולוציה העתידית שלנו. ואנחנו נמצאים בנקודה שהיא מאוד מאוד מעניינת. אני חושב שאנחנו הדור של משה, אם תשאלו אותי. אנחנו הדור של משה כי אנחנו לא ממש נזכה לראות את המהפכה של המהפכה הבאה, או ליהנות ממנה. אני יכול לחשוב על מצב שבו הטכנולוגיה והמדע והקדמה מעריכים את תוחלת החיים ומביאים אותנו למשל ל-Life Escape Velocity. אני רוצה לספר לכם סוד קטן. אתם יודעים שבשביל להגיע לאלמוות, לא צריך להגיע לאלמוות? בואו נספר לכם איך להגיע לאלמוות בלי להגיע לאלמוות. מי שלא רוצה למות, צריך לדאוג שמדע, קדמה וטכנולוגיה יעריכו את תוחלת החיים בקצת יותר משנה כל שנה. מתי נמות? תארו לעצמכם שאם הכפלנו תוחלת החיים עד היום במאה השנים האחרונות, בכמה נכפיל אותם במאה השנים הקרובות? אבל אני אחזור לזה שאני חושב שאנחנו הדור של משה. אני חושב שהילדים שלנו יגיעו לעולם שבו לחיות 100, 200, 300 שנה לא ישמע להם מופרך. לא ישמע מופרך. כבר היום יש נתונים שאומרים שאנחנו מעריכים את תוחלת החיים שלנו בשלושה חודשים כל שנה. בעולם שבו כל שנה מעריכים את תוחלת החיים בשלושה חודשים, המרחק שאני מכיר במונחים טכנולוגיים למי שלושה חודשים לשנה הוא לא גדול. בטח לא כשיש לך היסטוריה של 14 ביליון שנה שמאיצה את עצמה כל הזמן, והדברים קורים כל כך מהר כרגע. אבל שוב, אני אהיה פסימי בקטע הזה, ואני אגיד שאנחנו הדור של משה. אנחנו לא הדור שכנראה יגיע ל-Life Escape Velocity, אולי הילדים שלנו כן. אבל לאן כל זה הולך? ויש פה אמירה מדהימה, שאני חושב שכל איש רובוטיקה חייב לשנן אותה וללמוד אותה עכשיו בעל פה. יש לקרג ונטר, קרג ונטר שעשה סיקוונסינג לג'ינום האנושי, וקרג ונטר שיצר חיים, ערבב כימיקלים ויצר חיים לפני שנתיים, מי שעוד לא שמע שילך ויראה. יצר חיידקים, חיים, מערבב כימיקלים. וקרג ונטר אומר את המשפט הבא. The digital and the biological worlds are becoming interchangeable. איזו אמירה חזקה הזאת? תחשבו מה זה אומר. כשאני רוצה לכתוב מחר קוד, תוכנה, אני יכול לכתוב אותו ביולוגית, ואני יכול לכתוב אותו אלקטרונית. ואני יכול להריץ קוד אלקטרוני על הביולוגי, וקוד ביולוגי על האלקטרוני. העולמות נעשים interchangeable. לא סתם מדברים אחד עם השני, תשכחו מהפטיש שאני מחזיק ביד. אני והפטיש עכשיו הופכים להיות משהו אחד שהוא interchangeable. קטעים בי, כתובים. למעשה כבר היום אני יושב פה בכיס עם חבר דמיוני. החבר הדמיוני הזה מכיל חלק מהזיכרון שלי. הוא מכיל את החברים שלי, הוא מכיל את התקשורת שלי. והחבר הזה לאט לאט מתמזג בתוכי. אבל זו הדרך הפרימיטיבית והישנה אותו חבר דמיוני להתחבר לדבר הזה. כי שוב, איברים התחברו לאינטרנט. הלבלב התחבר לאינטרנט, והלב התחבר לאינטרנט, תאים התחברו לאינטרנט, ובכלל כל ההבחנה הזו בינינו לבין הטכנולוגיה ילך ויצטמצם, ואנחנו נתכנת את האלקטרוניקה, נתכנת את הביולוגיה, והדברים יהיו interchangeable. ואתם יודעים מה? זה לא מדע בדיוני וזה לא 100 שנה. בקצב המהפכות שקורה כרגע, זה מעבר לפינה. מה זה? קדימה, קדימה, אסקי, נכון? זה אסקי, נכון? זה אסקי. יודעים מה זה אסקי, נכון? בפורום הזה כולם יודעים מה זה אסקי. אוקיי? מי שלא, שישאל אחרי זה את החבר שלו מהבית כנסת. ומה זה? DNA, קודונים. יש הרגשה שפחות אנשים זיהו את זה במבט ראשון. DNA וקודונים. זה האסקי של הביולוגיה.
חבר'ה, אותי זה מרגש לקום בבוקר ולהחליף קודים, ולהסתכל, ולהבין שאנחנו כתובים בקוד. אגב, לפני 50-60 שנה, כשקיבלו פרס נובל על פיצוח ה-DNA, לא פיצחו את ה-DNA בשלב הזה. כל מה שידעו לעשות בשלב ההוא זה להגיד מה המבנה הפיזי, הסלילוני של ה-DNA. ב-20-30 שנים האחרונות אנחנו קוראים את ה-DNA ומבינים אותו יותר ויותר יותר טוב. ב-5-6 שנים האחרונות אנחנו כותבים את ה-DNA, מתכנתים את ה-DNA, בטח של חיידקים, ולאט לאט גם יצורים יותר מורכבים. הקודים האלה יעשו בסופו של דבר interchangeable, לפחות ברמה המטאפורית. השאלות הישנות ששאלנו את עצמנו, וצריך כבר מזמן לעבור מאליהם, זה האם רובוטים יכולים לחשוב. בואו נשתחרר מזה, נשתחרר מהתסבוך האנושי הזה שצריך לייחס חשיבה רק לדברים חיים. האם רובוטים יש להם רצון חופשי? האם רובוטים יהיו יותר חכמים מאנשים? האם הרובוטים או אנשים ישתלטו? זה לא, זה שאלות של אסימוב. זה של 50 שנה. אין פה מי יש לו יותר ארוך, מי יותר... אנחנו משתלבים, אנחנו יוצרים משהו משותף ביחד, ואנחנו צריכים להתגבר על השאלות הישנות האלה. הכנתי לכם פה, כדי שתרגישו שאני גם מדבר על דברים בשטח, ולא רק על תיאוריה, הכנתי לכם פה 6 רובוטים, שחי חשוב לי שכולנו, כולכם מכירים אותם, אבל בואו נראה את 6 הרובוטים האלה ביחד, ונקבל תמונת עולם מ6 רובוטים סביבנו כרגע. רובוט ראשון, ווטסון. ווטסון הוא רובוט אינטליגנטי בצורה בלתי רגילה. מי שלא פגש אותו, שילך לפגוש אותו. ווטסון מפרש שפה טבעית. ווטסון מחליף רופאים בחשיבה שלו. ווטסון, 15 שנה מהיום, אף אחד מכם לא יעז ללכת לרופא עשוי מפחמן. לא יעז. זה לא בטוח, זה לא נכון. כבר היום בתחומים מסוימים, ווטסון מאבחן מחלות של סרטן ריאות יותר טוב מרופאים פחמניים. ווטסון, כשהוא התחרה בג'פרדי, היה לו יד, הוא היה צריך ללחוץ על הכפתור, ואתם יודעים מה? הוא לא ניצח כי הוא היה מהיר בלחיצה על הכפתור, לפעמים הוא לחץ יותר לאט מאחרים. רובוט ראשון, רובוט של בינה מלאכותית, רובוט מדהים שמשנה. אגב, ווטסון היום זמין כאפליקציית API לכל סמארטפון שאתם מפתחים עליו, איזושהי אפליקציה, שתגיד יו, הוא יכול לגשת לבינה מלאכותית של ווטסון בענן ולקבל אינטליגנציה למטה. רובוט שני. קריוסיטי, איפה הוא נמצא כרגע? על המאדים, מה הוא עושה? תתרגלו למחשבה שהרובוטים הם החלוצים של האנושות, הם ישיגו, בכל מקום חדש שנגיע אליו, הם יהיו לפנינו. קריוסיטי מכין כרגע את ההתיישבות האנושית על המאדים. 25 שנים מהיום אנחנו יושבים על המאדים, רובוטים ואנשים מיישבים את המאדים תוך 25 שנה, זה כבר שוב לא מדע בדיוני, זה קורה, זה בתהליכים. הרובוט השלישי שאני רוצה להראות לכם, זה אותו ננו-רובוט, זה אילוסטרציה. ננו-רובוט שמיליונים ממנו יסתובבו בתוך הגוף שלנו וישפרו אותנו, ויצעירו אותנו, ויתקנו אותנו. הנה לכם אפליקציה שעוד צריך לפתח, אני קורא לה אפליקציית ביפ, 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 40 שניות התקף לב. ביפ, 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 40 שניות התקף לב, ומיד הרובוטים הקטנים הפנימיים גם מזרקים את החומר כדי למנוע את ההתקף לב. הרובוט הבא, X47B, אני אהיה קצר בזמן, אבל זה רובוט מאוד מפחיד. כי זה הדבר הכי קרוב שפיתחנו עד היום לרובוט אוטונומי יורה. זה המטוס קרב הראשון שכבר אי אפשר להושיב טייס בתא הטייס. אין, טייס פחמני כבר לא יכול. את הרופאים פיתרנו, את הטייסים פיתרנו. אגב, לדעתי האחרונים לפטר יהיו פועלי הזבל. אבל אנחנו הולכים לקראת עידן נפלא שבו לא תהיה עבודה לאף אחד. זה ברור לכם. אתם אנשי הרובוטיקה, זה ברור לכם שהחזון שאתם מפתחים ועובדים עליו, זה עולם שאין בו עבודה לאף אחד, וזה נפלא, וזה נהדר. כי אנחנו יוצרים שפע, ויוצרים טכנולוגיה, ויוצרים משאבים, ואנשים לא צריכים לעבוד. בעולם הישן שגדלנו בו, משמעות החיים הייתה מעבודה. העבודה הגדירה אותנו. בעולם של הילדים שלנו אין עבודה. לא צריך עובדים. לא טייסים, ולא רופאים, ולא פקידי בנק, ולא נהגים. לא צריך אותם. ולכן, הנה דוגמה לאחד מפחיד כזה, זה טייס, כבר לא צריך את הטייס גם בפני, וגם לא על הקרקע באיזשהו שלב. הרובוט האחרון שאני רוצה להראות לכם, זה למעשה נחיל של רובוטים. הם לא יבואו בבודדים, הם יבואו בנחילים, והנה למעשה, כמו דבורים, דרונים, שמתקשרים אחד עם השני. אגב, אחת המחשבות ליישבת מאדים, זה לשלוח נחיל של רובוטים פרקים, פשוטים, שטסים, מגיעים, מתחברים ביחד, יוצרים משהו גדול יותר, רובוטים יבואו בנחילים. 6 רובוטים. והנה הרובוטית השישית, סליחה, ידעתי שחסרה לי עוד רובוטית אחת, קוראים לה רוקסי. אני לא ארחיב את הדיבור על רוקסי בפורום הזה, אבל גם היא רובוטית, $10,000.
רק אני כן יכול לספר לכם שלרוקסי יש שלושה מנועים. אני לא יכול להרחיב יותר מזה. לרוקסי יש גרסה גברית דרך אגב, אבל אני מצטער בנות, מנוע אחד בלבד. ועוד דבר שתדעו על רוקסי, יש לה מתג עם חמישה מצבי הפעלה, שקט לחלוטין עד מאוד פיראי. והאמירה הרצינית שלי אליכם היום לתת, בעשרות שנים הקרובות אנחנו נפתח יחסים זוגיים, אינטימיים, משפחתיים, גם עם רובוטים. גם שם אנחנו נראה את הדבר הזה, זה דבר ש... כל הסימנים שאנחנו רואים כרגע, מהמזרח במיוחד, מגיעים לכיוון הזה. אנחנו נמשיך להוריד את הזבל. אנחנו נמשיך להוריד את הזבל, זה המקצוע היחיד שעוד לא הצלחנו להחליף אותו כמו שצריך. אלא לשם של החברה, TrueCompanion.com. תראו, אני אדלג על סרטונים ואני אסכם. אנחנו נמצאים, להגיד מהפכה זה קלישאה, ממש קלישאה. להגיד פארדיים שיפט זה כבר מתחיל להתקדם. אנחנו נמצאים בפארדיים שיפט. הבן אדם משתנה. הבן אדם הופך להיות משהו חדש. רובוטיקה זה לא אביזרים לשימוש האדם. רובוטיקה זה האדם החדש. והשילוב ביניהם, השילוב בין הביולוגיה לאלקטרוניקה, לדעתי זה ההומו ספיאנס 2.0. אז אני אודה לכם בשלב הבא, ורק שיהיה לנו טוב עם זה.